בואו נחזור למיינסטרים המפנק, בלי מחטים בגבות. הרבה צעירים היו רוצים להיות אושרי כהן, ומסתפקים לגמרי בתפקידים שלו כשחקן, פלוס מדי פעם איזה קמפיין ובחורות יפות, אבל יאמר לזכותו של אושרי שהוא תמיד רוצה עוד, רוצה ריאליטי, רוצה להיות מוזיקאי, גם להיות במאי. ועל הכל הוא מסמן באופן שיטתי וי. אורסית כתבנו ליווה אותו בצילומי פרסומת חדשה, הפעם בתפקיד הבמאי. מוכנים כולם, אקשן מצלמה. לפני כ3 שנים אושרי כהן הקים עם קבוצת חברים משרד פרסום בשם אנדרומדיה, והיום הוא מביים את פרסומת הטלוויזיה הראשונה שלו. כשאני אומר אקשן מצלמה, אתם יוצאים, כל אחד עושה את המהלך שלו. כשהוא קיבל את העבודה, פרסומת למרכז הישראלי לריהוט, מהרגע הראשון היה ברור לאושרי מי הולכת להיות הכוכבת. את נכנסת, את בכלל רוצה ללכת לשם. המטרה שלך זה הארון הזה. אוקיי, ואז אני מגלה את השפה. כן, איזה דאבל טייק כזה. תמיד בן אדם שכותב, הוא חייב משהו מול העיניים. וציפי הייתה שם, ברגע הראשון. זה המקום, נכון? אני כל כך שמחה שאני בחלומות שלו ובהזיות שלו. אני אומרת, גבר שאני מופיעה שם, הוא כבר עשה חצי מהדרך. אתה רואה שנדלירים, פייפים מנצנסים באלפי גון וצבע. שולחן אוכל שלכאורה הוא רק שולחן, אבל גם אפשר טיפה להישען עליו. זו ספה יכולה להיות גם לחדר המתנה של רופא, גם לבת 16, גם אם את רוצה טיפה להישען ולנוח, וגם פה בצדדים להניח קצת בוטנים, אגוזים, שקדים או את בעלי. זה לפי דעתי אוחז. עכשיו, אם מלך כיסא את יכולה לשבת על הדבר הזה טיפה ולנוח. פשוט בצורה הזאת. בואו תכירו את הבמאי שלי. אושרל? לא מעט שנים מפרידות בין הבמאי למוזה שלו, אבל הכימיה עובדת, אולי כי לפעמים לא ברור מי פה אמור להיות הילד ומי המבוגר האחראי. ציפי, טיפונת ימינה שלך. אושרי בתור מי שזה פעם ראשונה פרסומת לטלוויזיה, מרגישים? האמת שהוא כל כך מקסים. צריך איזה רגע שאת עומדת קופאת על מקומך. הדבר היחיד זה שהוא צריך מאוד מאוד להחזיק אותי, כי אני רגילה, אני לא יודעת אם יודעים את זה, כי עד עכשיו הצלחתי להסתיר את זה, אבל אני בן אדם שגם אוהב לזוז. עכשיו, זה דבר חדש. וגם אוהב לדבר, שגם זה דבר שלו עד היום לא... ברור, זה מה שהולך להיות. והוא, אתה יודע, בשיטה הזאת היותר, קצת פחות, קצת יותר קטן, קצת, ואני מפחד שיהיה לי פצעי לחץ, כי אני רגילה לעוף. אני על סט כזה, אם זה תלוי בי, אז אתה יודע, ונטילטור. אמרתי לה בבוקר, את יודעת שהיום יהיה לנו יום כזה קשה, וזה, שתדעי שפה... תגיד, אני אראה לך שאני מורה? אני שחקנית, אני מכירה את זה לפני שדולדת. עשיתי רך וקל, קשה, מאוחר, מוקדם, בחוץ, בפנים. יום הצילום תכף נגמר, אבל לציפי יש כבר בראש את הפרויקט הבא. אושרל, שהעביר לי את התסריט, והיה כתוב אישה כבת 50 נכנסת לחנות, ואמרתי, יש! והדבר הבא שאנחנו עושים זה לספורט אילוסטרייטד. כן, צלם אותה, יש לי רעיון לפריים בראש, לשער, יש לי את הוויז'ן. מוכנה, אין לך קווים אדומים. שום, ולמה? ולמה שקהל לא ייהנה פעם? ולמה שגברים לא יגידו, וואו, היה שווה לחיות? ולמה לא שרגע לפני הקטטר והפרוסטטה לא נהנה? ולמה לא דקה לפני שאני הולכת על 4 כדי שהחזה שלי יעמוד במקום? אני לא אנצל כל רגע ודקה של אושר. כולנו נרוויח. למה לא?